אנחנו לנושא הבא, התחדשות עירונית, והיום אנחנו עם הדגשים החשובים לקראת התקשרות עם היזם, עורכת הדין רבית סיני, מייצגת דיירים בפרויקטים של התחדשות עירונית. איתנו בעניין הזה, שלום. היי, שלום. טוב, אז החזר תשלום שכר דירה לדיירים שעוזבים, זה אולי אחד הסעיפים החשובים ביותר שצריכים להירשם בין היתר, נכון? כדי, מה שנקרא, לדאוג לעצמנו במהלך התקופה. בוא נגיד שזה בעיניי הפרט השולי. השולי, לטווח הרחוק, אבל לטווח הקצר, זה פרט שולי, כן. אני יכולה קודם כל לתת כמה טיפים לפני שאתם עומדים לחתום, תסתכלו על הסעיפים הרלוונטיים שהם, אחד, התמורות. אנחנו צריכים לוודא שמה שהבטיחו לכם, אם זה בהצעה או אם זה בעל פה, אכן רשום בצורה מאוד ברורה בהסכם, כי לכתוב ככל שניתן או בכפוף להיתר, אז זה כבר מסייג לכם את התמורות, וצריך להיות כתוב במפורש כמה מטרים מוסיפים לכם, אם בכלל, ואיזה קומה אתם נמצאים, ואיזה כיוון אוויר, במידה וזה תמה, הריסה ובנייה. במידה וזה פינוי-בינוי, צריך לראות על מה אנחנו מדברים מבחינת אם זה תוספת של 12 מטר או תוספת יותר, אבל שוב, אם יש סייג כלשהו, אז זה כנראה משהו שהוא לא מחייב את היזם, וזאת בעיה. אז זאת אומרת, לא להתפשר על סייגים? אסור לקחת בחשבון, אם כותבים לכם נגיד 25 מטר תוספת, אבל בכפוף לתכנון או בכפוף לעירייה, אז כמובן שזה לא רציני וזה לא נכון, וגם אי אפשר יהיה לבדוק את זה. אז קודם כל, התמורות, מה שהבטיחו לכם, תהיו בטוחים שזה מה שרשום בהסכם. דבר שני, ערבויות. אמורות להיות 4-5 ערבויות שאתם אמורים לקבל, שזה ערבות חוק מחר בשווי הדירה החדשה, ערבות שכירות בנוגע לשכירות שאתם אמורים לקבל, כי אם חלילה עזבתם את הדירה והדירה שלכם נהרסה, ואתם עכשיו נבנים על שכר דירה שהיזם צריך להעביר והוא לא העביר, חייב להיות לאותו עורך דין של הדיירים, ערבות לגבות את היזם במידה והוא הפר ולא העביר את השכירות. ערבות מיסים, זה ערבות שבגלל שהדיירים לא משלמים בהתחדשות עירונית והם אמורים לשלם, אם היו אמורים לשלם, מס שבח והיטל השבחה, אנחנו דואגים לקבל ערבות מהיזם שאם לא, והוא לא שילם את זה, אז יהיה לנו מספיק כסף שאנחנו, עורכי הדין הדיירים, נשלם את זה עבור היזם. ערבות בדק וערבות רישום זה שתי ערבויות שאנחנו מקבלים עם קבלת הדירה, אחד, לוודא שהרישום של הדירה החדשה אכן יהיה רשום בלשכת רישום המקרקעין, כי קיבלנו עוד מחסן, כי קיבלנו עוד חנייה, קיבלנו עוד חדר וקיבלנו עוד מרפסת, וזה צריך לבוא לידי ביטוי בנסח טאבו כמובן. וערבות בדק זה אם בהנחה ויש ליקויים במהלך השנה, היזם אמור לתקן אותם, ואם הוא לא מתקן, אתם אמורים לקבל סכום מסוים כדי לתקן את זה בעצמכם. אני תמיד מוסיפה ערבות להוצאות משפטיות, שהיא הערבות בעיניי הכי חשובה, כי בעצם התחדשות עירונית אומרת לדיירים, אין לכם שום הוצאה, ואתם מקבלים את זה ללא תשלום. הרבה פעמים בגלל ההסכם שהוא לא מודק והוא לא נכון והוא לא מדויק, דיירים נאלצים להוציא סכומי עתק, ולכן ערבות להוצאות משפטיות היא ערבות ששומרת עליכם, כי אותו עורך דין מוגבל במתן שירותים שהוא נותן במסגרת העסקה עצמה, ובמידה ויש תביעה נגד היזם, או שחלילה היזם מאיים בתביעה נגד הדיירים, אם יש ערבות להוצאות משפטיות, זה לא בא על חשבון הדיירים, והם לא צריכים לשלם כלום. לכן, שימו לב בערבויות, כדאי להוסיף את זה. סעיף נוסף שאני כן מוסיפה אותו היום, ואני חושבת שהוא חשוב, זה סעיף שבו היזם צריך גם להתחייב לצו מסוכנות, במידה וחתמנו עם יזם, כמו ששמענו קודם, לוקח שנים עד שנקבל היתר, הרבה פעמים גם 10 שנים, ובמהלך הזמן הזה יכול מאוד להיות שהעירייה תבוא ותטיל על בעלי הדירות צו מסוכנות, שזה אומר שהם צריכים לשלם בעצמם את השיפוץ של הבניין. כמובן שזה אבסורד שאם אנחנו חותמים עם יזם שמצעיר שיש לו איתנות פיננסית וניסיון, אז הוא לא יתרום בחלק שלו, והדיירים ישלמו בעצמם, לכן הייתי מוסיפה את זה גם. והדבר הכי חשוב, לפני שאנחנו מסיימים, אם יש לי זמן, זה הערות אזהרה. הרבה פעמים אני שמה לב, אם אנחנו מדברים על פרויקט של 50 דיירים, 60 דיירים, שהיזם רוצה לרשום הערת אזהרה על כל חתימה שיש, וזו טעות בעיניי, כי זה בעצם תוקע פרויקט, וככה בעיני הפרויקטים נתקעים, כי
אותו עורך דין דיירים צריך להסכים להערות אזהרה רק כשיש רוב. כלומר, אם יש לנו רוב בכל חלקה ובמתחם עצמו לאותו יזם, אז צריך לתת לאותו יזם הערות אזהרה לא לפני, כי כמו שאמרתי, ברגע שיש 20% חתימות ולא מתקדמים, ויש מקרים שהרבה פעמים שנה, שנתיים, אין מעבר ל-20-30% חתימות ליזם, אנחנו בעצם נאלצים להיתקע עם היזם בגלל הערות האזהרה ולהסכים שהוא יסיר את הערות האזהרה, ולכן הטיפ הכי חשוב והנכון בעיניי זה לא לאפשר הערות אזהרה עד שאין זה, וסעיף אחרון. ממש במשפט, אנחנו חייבות לסיים. פינוי-בינוי, תדעו איזה בניינים כלולים במתחם, ותדרשו שזה יהיה כתוב בהסכם, כי אחרת הבניין שלכם לבד לא יכול לעשות, ואתם כן צריכים לדעת על מה מדובר ומה ההיקף וכמה בניינים צריכים להיכלל ולתחום את זה בזמן. וקחו עורך דין טוב שיעשה את זה בשבילכם. כמובן, לא לחתום על כלום בלי עורך דין. תמיד. תודה רבה. תודה.